או אם אנחנו נדבר על חזה, אז נגיד גם שלום לדוקטור תמר ספרא. כמו שאמרתי, אנחנו בסופו של חודש מאוד מאוד חשוב, חודש אוקטובר, שגם כל עניין המודעות לסרטן, חודש המודעות לסרטן השד. היום אנחנו נדבר על, על החשיבות של הגילוי המוקדם, המניעה. טוב, זה כבר השלב שאת פה נכנסת לתמונה. גילוי מוקדם או מניעה? זה הדבר החשוב. הריפוי הטוב ביותר הוא מניעת מחלה, כשמדובר בסרטן. כיוון שמניעת סרטן קצת מסובכת בשבילנו, אז השלב הבא הוא גילוי מוקדם. יש גם מה לעשות בשביל למנוע. אם אנחנו מדברים על ספורט ותזונה נכונה ומשקל נכון, אנחנו יודעים היום שעודף משקל מעלה את שכיחות סרטן השד, ספורט ותזונה נכונה מורידים מעט את סרטן השד, יש סיפור של מחלות משפחתיות, יש מחלות מורשות ששם אנחנו הרבה יותר פעילים במניעה אמיתית של סרטן השד, אבל לגבי מרבית האוכלוסייה אנחנו מדברים בעיקר על גילוי מוקדם. עכשיו צריך להבהיר שלכל הבנות, למשל בגילי, סביב בין 30 ל-40, שחושבות שזה לא השלב שעוד צריך להיבדק, זה לא נכון, נכון? נכון. צריך להיבדק מגיל מוקדם. אנחנו מפרידים בין אוכלוסיות של מחלה משפחתית לעומת מחלה באוכלוסייה. אנחנו מדברים על מחלה מאוד נפוצה, כאשר אחת מתוך 8 או אחת מתוך 9 נשים במהלך חייה תסבול מסרטן שד. זו מחלה מאוד נפוצה, זה כמעט מאוד, בגדר נכון. מגיפה. יש היום קצת שיפור, אנחנו עברנו מאחת ל-8 לאחת ל-9, כנראה בעקבות הפסקת השימוש המסיבי בהורמונים חלופיים בגיל המעבר, אבל עדיין מחלה מאוד נפוצה. לנשים שיש להם סיפור משפחתי או סיפור תורשתי ממשי, אנחנו מתחילים את המעקב בגיל 25, באמצע שנות ה-20-30. אצל נשים שאין להם סיפור משפחתי, אנחנו מתחילים מעקב מסוים בעשור הרביעי, אבל מעקב יותר מדויק מגיל 40 ומעלה. אוקיי. אם מדובר על הדמיות למיניהם. מה אנחנו כנשים חשוב שנעשה? כי אנחנו יכולות לעשות את זה כל יום במקלחת, או לפחות פעם בשבוע, או פעם בחודש, או מתישהו כשאנחנו עם עצמנו. ההמלצה היא לעשות בדיקה עצמית פעם בחודש, למרות שהגילוי הוא מועט. אבל מי שמכירה היטב את השד שלה ואת כל גבשושית וגבשושית זה האישה, ולעיתים האישה היא זו שתגלה או גבשושית חדשה או שינוי בצורת הפטמה, משהו שירמז על זה. העולם היום לא ממש לוקח את זה בתור כלי אבחנתי, אבל זה כלי שעוזר. הבדיקה של הרופא עדיף שתעשה פעם בשנה ובגילים יותר מבוגרים פעם בחצי שנה. בדיקה פיזית מדוקדקת. מומלץ אצל כירורג או מספיק גם רופא הנשים שלנו? לדעתי כל רופא שבודק אישה צריך לבדוק אותה מלמעלה עד למטה, אם זה רופא משפחה או גניקולוג או כירורג או אונקולוג. המקובל היום בארץ, שאולי לא בצדק, זה אונקולוג או כירורג, שהם האנשים שבעצם מטפלים במחלה ובודקים יום יום המון שדיים, ויש להם את היכולת לבדוק היטב. אבל בעצם כל רופא צריך לבדוק, כל גניקולוג שבודק את החלק התחתון, היה צריך להוריד את החוצה ולבדוק. אנחנו כל הזמן מדברים פה על חשיבות ללכת לרופא נשים, הולכים לרופא נשים, שזה דבר שאולי אנחנו לא ששות לעשות, אבל אפשר גם ללכת ולהגיד לו, תעשה בדיקת, אני אשמח אם תבדוק לי גם בדיקת שד. ואם הוא לא עושה את זה, אז קופת חולים, רופא משפחה, כירורג, אונקולוג, פעם בשנה להיבדק, בגיל קצת יותר מבוגר פעם בחצי שנה. זהו, אנחנו, השכיחות עולה בגילאים 50-60, נכון? הגיל הממוצע הוא 50-60, אנחנו מדברים על 5% מתחת לגיל 40, 5% מהחולות מפתחות המחלה מתחת לגיל 40, 25% מהחולות עד גיל 50 ו-75% אחרי כן. המאזן הזה משתנה קצת בחולות נשאיות, כשזה יותר 50% ו-50% הוא קצת משתנה, אבל באוכלוסייה הכללית אנחנו מדברים על 25% חולות עד גיל 50 ו-75% מעל. במשפט, עד כמה, בשביל שנבין, עד כמה זה קריטי לגלות את זה מוקדם? מאוד קריטי. אמרנו שהמניעה המוחלטת היא מועטה, אבל גילוי מוקדם מאוד משנה. כאשר אנחנו מגלים גילוי מוקדם, והיום אנחנו ברוב האוכלוסייה מגלים את זה בגילוי מוקדם, אנחנו מדברים על אחוזי ריפוי של 85-90% אחוזי ריפוי. אם המחלה מתגלה יותר מאוחר, אנחנו מדברים על אחוזים הרבה יותר נמוכים. זאת אומרת, זה בהחלט דבר שמשנה את חיי המטופלות. אם אנחנו מגלים את זה מוקדם, זה יכול גם למנוע מזה לחזור בפעם השנייה? זה עשוי למנוע מזה לחזור, אבל גם חזרה של המחלה עדיין ניתנת לריפוי אם גילינו את החזרה בשלב מוקדם. יפה.
טוב, אז אנחנו נדבר בטח על הנושא הזה הרבה בתוכנית ועל עוד דרכים לגלות. בגילאים 50-60 בטח עדיף ללכת לבדיקות שד קצת יותר... ההמלצה האמריקאית והישראלית בעקבותיה לעשות ממוגרפיה אחת לשנה מגיל 50 ועלה. הרבה מאוד אנשים עושים את זה כבר מגיל 40. זאת אומרת, זה לא ההמלצה הרשמית, אבל הרבה אנשים עושים ממוגרפיות מגיל 40. לפני גיל 40 אנחנו מדברים יותר על אולטרסאונד. השד הוא סמיך. בגילים הצעירים, ולכן האולטרסאונד הוא כלי יותר טוב. ממוגרפיה תמיד נראית מאוד כואבת. והיא לא כואבת. לא, כי נשים מתלוננות על הכאב. היא כואבת? אה, באמת? אני רק אסיים את המשפט. לפני גיל 40 אנחנו רואים יותר על אולטרסאונד, משום שהשד סמיג. אפשר גם ממוגרפיה עם השתלים. השד סמיג ולא רואה הרבה, בממוגרפיה רואה הרבה יותר טוב, האולטרסאונד רואה הרבה יותר טוב. מעל גיל 50 אנחנו מדברים על ממוגרפיה, וב-30% מהמקרים הממוגרפיסט מבקש תוספת של אולטרסאונד בשביל לאבחן יותר טוב. ויש לנו היום גם את ה-MRI, שיטה עוד יותר רגישה לגילוי סרטן שד, והיא טובה גם בגילים הצעירים וגם בגילים המבוגרים. תודה רבה. מעולה. אז אנחנו למדנו הרבה על הגילוי המוקדם והחשיבות, ודוקטור דוב קליין גם ציין שאפשר לגלות את זה גם עם שתלים. שתלים לא מפריעים לאף אחת משיטות ההדמיה או הבדיקה. יפה.